ערוץ הספורט, ענו על החידה היומית, ואולי אנחנו עם פינת שוונג מיוחדת ורומנטית לכבוד ערב ט"ו באב. שלום ניתאי. שלום. אתם תביאו את האווירה הרומנטית, אז אנחנו מיד נגיע אליכם. שלום גולדי, תמיד רומנטית. משתדלת. ואת כל הרומנטיקה הזאת נאזן קצת ונדבר על פולין. נסכים לפולין, נאזן. כדי להוריד רגע, לרדת אל הקרקע. בדיוק. אז פולין הייתה ממש טובה ליהודים השבוע, ובשבוע שעבר יש לנו, הרוכבים הישראלים הביאו לנו הרבה מאוד כבוד, אז נתחיל עם עודד קוגוט, שבעצם ניצח את מרוץ השלבים, ישראלי הראשון, יותר נכון לומר, שניצח את מרוץ השלבים, וביום הראשון שבו הוא ניצח את מרוץ השלבים, עודד הוכתם כרוכב מקצועי בקבוצה הישראלית ישראל פרימטק. רגע, להסביר, זה כמו להיות חתום רגע ב-NBA, הוא יוכל להתחיל לרכוב גם להשתתף בתחרות כמו הטור דה פרנס. אז מרוץ שלבים למי שפחות... שזה בעצם מרוץ של שלושה, זה שלושה ימים, שלושה סטייג'ים אחד אחרי השני, והוא ניצח בשלושתם גביעים, באמת הישג מאוד מאוד מרשים. אז כל הכבוד. וכמה ימים לפני, היה לנו את איתמר איינהורן שניצח גם במרוץ בפולין, והבטיח את מקומו במשחקים האולימפיים. אז יש לנו באמת ככה רצף מאוד יפה בפולין, ובכלל אנחנו הרוכבים הישראלים, גם אחרי הטור דה פרנס שהיה מאוד טוב לרוכבים הישראלים השנה, יש לנו ככה הישגים מאוד מאוד יפים ומאוד מרגשים. וזה אולי הזמן להגיד מזל טוב לזוג המלכותי של עולם האופניים. הייתי רומנטי ראשון. כן. אז עומר שפירא וגיא סגיב אומרים שהבת שלהם נולדה עם אופניים ביד, אני לא יודעת, זה ככה אגדה מספרת. בוא נראה את הילדה ונראה אם יש אופניים. קודם כל שלום לזוג המלכותי של הרכיבה הישראלית, אנחנו מסכימים עם התיאור הזה. גיא סגיב ועומר שפירא, מזל טוב. תודה רבה. רואים על העיניים שלכם שאתם הורים טריים, אז אכן יש אמת בידיעה. זה נכון שהיא נולדה עם אופניים ביד? מה? סליחה? זה נכון שהילדה נולדה עם אופניים ביד? לא, אבל היא נולדה עם שרירי תאומים מרשים. אופה! הגנטיקה שם. זהו, זה כמו הילד של אגוארו והבת של מרדונה. ממש. אנחנו מצפים ל... אז אני חייבת רגע להגיד, טוב, גיא, כמובן, סליחה, אל תעלב, ואני רוצה רגע לפנות לעומר, שבעצם מהפוסט הראשון שפרסמת על הרצון שלך להיות אימא, ועל הדילמה הזאת בין להיות רוכבת מקצועית, לבין בעצם הרצון להיות אימא, וכל הדבר הזה שלא תמיד עובד ביחד, שזה סופר מרגש ומעורר השראה. אז הגיע הרגע הזה, ויש ילדה, וההיריון, אני אשמח ככה שתשתפי קצת בתחושות של הקריירה ביחד עם האימהות. אז יש לציין, אני יכולה לדבר על זה כי גם שיתפתי את זה בעבר, שאומנם כתבתי I want to be mom וכזה שרתי את זה לעולם, אבל לא תכננתי להיות אימא כל כך מוקדם, כאילו ראיתי עוד כמה שנים של קריירה לפניי. אז באמת היה תחושות מעורבות כזה תוך כדי, כי לא תכננתי להיות אימא בעודי רוכבת אופניים, ובגלל שלא השלמתי עם סיום הקריירה שלי ולא לגמרי סיימתי את החלק הזה בחיי, ובייחוד לכמו שרציתי, כי עונה שעברה שלי לא הייתה הכי טובה, אז עדיין יש כזה תחושת החמצה ותחושה מאוד חזקה שאני רוצה לחזור, וזה היה קיים לאורך כל ההיריון, אבל החלטתי שאני לא מחליטה כלום עד שאני לא מבינה מהן המשמעויות של להיות אימא, מה הצרכים שלי כבן אדם, מה הצרכים של הבת שלי. אני חושבת שאני עדיין כאילו די באותו מקום, כי אני כאילו, ילדתי לפני שבוע וזה כרגע נע בין, אני לא יכולה לעזוב אותה, כי אני יודעת הרי מה הצרכים והדרישות של להיות רוכבת אופניים, וזה הרבה ימים מחוץ לבית וזה אינטנסיבי וזה תכלס חיים מאוד אגואיסטיים, ו... בעקרונות שלי ובאידיאל שלי כבן אדם זה לא יכול לעבוד עם להיות אימא, אבל אני כן חושבת שאפשר למצוא דרכים לעשות את זה, אז זה באמת נע בין אין סיכוי שאני חוזרת לשם, אני צריכה להישאר איתה וכאילו להיות נוכחת כל הזמן, לבין זה שאני מתעוררת מחלומות, מנצחת תחרויות וכאילו מרגישה עדיין רוכבת במהות שלי ובאדם שלי. זה חלק ממך, אני יכולה להגיד לך? שאני חייבת לחזור ולסיים, אז זה כזה... אני מניחה שעוד כמה שבועות הדברים יהיו קצת יותר. אז אני יכולה להגיד לך, כאימא ששבוע אחרי לידה ועם כל ההורמונים, אז באמת קחי קצת את הזמן, ובסוף, מהצד שלי ומצד של עוד הרבה מאוד בנות, ולא רק שעוקבות אחרייך, את מעוררת השראה בדרך שלך, וזה תפקיד לא חשוב, לא פחות חשוב כשלעצמו. אז סופר מרגש, וגם מרגש לשמוע שיש עדיין חלומות, ובעיניי זה אפשרי, בטח עם יכולות מנטליות כמו שיש לך, אז אני בטוחה
בטוחה שאת עוד תפתיע אותנו בקריירה. גיא, זה שינה גם לך משהו, ההורות הזאת בקריירה? אתה מרגיש שהקרקע נשמטת מתחת לרגליים, פתאום עייפות, כל מיני דברים? אז קודם כל ברור שזה שינה, הכל השתנה. מרגע שהחזקתי את הפעם הראשונה, זה רגשות שלא חוויתי מעולם, אז ברור שזה השתנה. וגם, כן, הסתכלות לגבי העתיד. אם מסתכלים על הקריירה, על החיים שלנו כרגע, אנחנו לא חיים בארץ. משפחות, אני חושב על העתיד של הילדה, על העתיד שלנו כמשפחה. אני מרגיש יותר אחריות על הכתפיים, לפרנס את הבית, מה שנקרא. וגם הביטחון האישי שלי, נגיד, אני יוצא על הכביש, כי אני רוכב אופני כביש, אז אני... נכון, זה ספורט קצת מסוכן. כן, למרות שספרד היא יחסית מאוד בטוחה, יחסית לישראל בוודאי. אז פה אני קצת יותר רגוע, אבל אני כן רצות במחשבות שלא היו לפני. כאילו שאני צריך לקחת אקסטרה זהירות, כי לא אני לבד בעולם. אז... וואי, לגמרי. טוב, ספרד זה אחלה מקום לגדל את הילדה, אז אנחנו פה כולנו מקנים בה מפה. אז תודה שהייתם איתנו, ושם מלא מזל טוב, ולכו לישון. אנחנו נשאר שאתם רוצים. אור שפירה, גיא סגיב, המון מזל טוב. כן, כך זה הכתבה הראשונה על דני סגיב, עוד נדבר עליה. אז אם אנחנו כבר באווירה הרומנטית, שלום לין, שלום ניתאי, שוב. גולדי, ספרי לנו, זוג מקסים. אז ניתאי היה יום ט"ו באב, כאמור. ניתאי ולין הכירו בקבוצת ריצה, והדייט הראשון שלהם היה בט"ו באב. אין הכי קיצ'י שיש, הבאתי לכאן לשולחן היום. אז... טוב, תספרו איך זה קרה, נראה לי רגע, זה מה שאנחנו רוצים לשמוע. אני הצטרפתי לקבוצת ריצה ככה, מהרצים מאחורה, ראיתי אותה במהירים מקדימה, כל פעם ככה ניסיתי להגיע בריצה, לא הלך לי, ניסיתי בדרך טלפונים, רשתות, גם לא הלך לי, וככה נתנה לי את המוטיבציה להשתפר בריצה, להתקרב אליה באימונים וזה, ואז היא נפצעה. הוא אמר, הלוואי והיא תיפצה ואני אצליח להגיע אליה. זה היה כנראה דרך היחידה. ואז אני בעצם, היה לי איזו פציעה ויצאתי מהקבוצה, אבל עדיין המשכתי לשמור על קשר עם החבר'ה בקבוצה, כי הכרתי שם גם את השותפה לדירה שלי, אז שמרתי על קשר, ולפעמים הייתי מצטרפת, כשלא כאב לי, לריצות של שבת, והייתי פוגשת את ניתאי. היינו מקשקשים שם בטריבונות בנמל אחרי הריצה, ואז נראה לי חושב נפל לי הסימון, כאילו ראיתי מה שהיה מתחת לאף שלי כל הזמן. מה שלא היה לך בחמצן כשרצת, יכול להיות, בגלל זה שמח שכנראה עזבתי את הקבוצות ריצה בסוף. בוא נדבר על התופעה הזאת, אנחנו הכרתם באחת מקבוצות הריצה שהן חלק מקבוצות הריצה של האודי סינגלס רן, והרבה מאוד זוגות, אתם לא הזוג הראשון מן הסתם, הרבה מאוד זוגות מכירים בריצה, וגם רצים יחד, אתם גם רצים יחד היום, נכון? אני רואה אתכם בנמל, אז יש לכם שגרה כזאת? יש לנו פעמיים בשבוע אנחנו רוצים, בדרך כלל אחד כזה באמצע שבוע, אחד בסוף שבוע. זה כאילו דייט כזה קבוע. כן, זה זמן נפות לכל דבר, שנינו... צפרו קצת על התחביב המשותף הזה. כאילו, אני כל הזמן מנסה להסביר לאנשים שלצאת לרוץ ביחד או למצוא אהבה בריצה, אני עכשיו עושה כזה אתגר שידוכים בטיילת, אני יוצרת אנשים, רצה, וכאילו, אני באמת מאמינה שזה מקום מאוד... מאוד טוב להכיר בו, כי יש איזושהי אנרגיה נורא גבוהה שקורית על המסלול, אז צפרו לי קצת על זה. קודם כל, קבוצת ריצה זה כזה תמיד מיקס של גברים, נשים, בגילאים, במיקס של גילאים. וזה הרבה שעות ביחד, בטח נרשמים תחרויות, וזה הרבה אימונים, וככה בריצות ארוכות, יוצא להכיר, ותמיד בשבתות אחרי יושבים, שותים קפה, וזה כבר... כן, שומעים מפגשים חברתיים גם ש... זה ריקודי העם של 2023, כאילו זה... לגמרי, לגמרי. לא ריקודי העם, זה ריקודי העם של 2023, אבל ריצה גם... אגב, זה הכי פיזיולוגי, כלומר, אנדרופינים... זה מה שבאתי להגיד, האנדרופינים, זה, וזה גורם לקשרים חברתיים להתפתח פשוט, וזוגים גם. יש תחרות ביניכם? לא, הוא מתאים את עצמו אליי, הוא רץ מהר, הוא עשה מרתון, אבל הוא מתאים את עצמו אליי, בקצב. התהפכנו קצת בקצבים. לא, אנחנו כרגע לא באיזה תחרות וזה, אז רצים לגמרי בשביל הכיף, בשביל הפאן, קצת בשביל הקלוריות. ממש, ריצה ביחד לגמרי, מהתחלה עד הסוף. אפרופו התאהבות וזה, אנחנו קוראים כל הזמן שאלות עם הקבוצות ריצה, הרבה אנשים מבינים שזה הדבר הנכון לעשות. שלרוץ זה משהו שבאמת, כמו שאמרת, זה מעלה את הביטחון, והאנרגיה שיש אחרי זה באמת משהו שאי אפשר לתאר. אבל איך, תנו רגע טיפים לרצים אתכם, איך מתאהבים בדבר הזה? מעבר לזה שגם... מתאהבים תרתי משמע. לא יודע, אני ניסיתי הרבה סוגי ספורט, אמרתי, יאללה, נלך על ריצה, בתור זה, לא אוהב חדרי כושר, לא זה, התחלתי בריצה.
שבוע, שבועיים, וזה ממכר, כאילו, אין לי הסבר, ואני מאלה שרצים בלי מוזיקה, אני נהנה ככה להיכנס לאיזה עולם של עצמי, אני ממש מחכה לריצה, רוצה להכיר מלא אנשים, גם אנחנו הכרנו ככה, נכון. בזכות איזה מחנה אימון כזה במרום גולן פעם. אני חושבת גם שצריך להתחיל לאט, באמת לאט, לא ישר, אני יוצא עכשיו, בוא ננסה לרוץ ישר 5-10 קילומטר, צריך לאט, אפילו לפי זמנים, להתחיל לרוץ 5 דקות. בשביל לרוץ לטווח הארוך צריך להתחיל לאט. רגע, היום אתם, לא, פספסנו את הקטע הזה, היום אתם, הדייט הראשון היה טובה ולפני? הדייט הראשון, אני מודה שאפילו לא ידעתי שזה דייט, היא כזה יזמה איתי קצת שיחות וזה, ובגלל שהיו לא מעט חיות, אז לא ידעתי כן דייט, לא דייט. בנות, תהיו ברורות. בסוף הדייט הוא הבין שזה דייט לפחות. בסוף הבנתי. שש וחצי בערב חברים, זה היה, זה במקרה יצא... רק לפני 3 שנים, נכון? כן, ממש במקרה יצא כזה בטוב באב, וזהו. ואתם נשואים. נשואים. מתי התחתנתם? ברביעי ביולי. עכשיו? לא, לפני שנה. לפני שנה. 3 שנים, זה, וכל זה התחיל בקבוצת הריצה. מה אני אגיד לכם, מדהים. אני, זה פשוט מה שקורה פה, תדע. זה פשוט, כל האג'נדה, שמה שאנחנו רואים כל הזמן, שמתאהבים בריצה ומכירים אנשים וזה, כל הסינגל סרן, זה זה. שלב הבא. זה המחקר בהתאבותו. שלב הבא תבואו כשתרוצו ב3, בבקשה. וואי, זה כמו דודה מלחיצה אתה. זה אני. התחלנו בפולין, סיימנו בפולין. איתי ולין, אתם מקסימים. תודה רבה. תודה לכם. בכיף שאנשים מוצאים אהבה, זה... אני אוהב את הדברים האלה. גולדי, תודה גם לך. תודה רבה.